ערב טוב לכולכם, ברוכים הבאים לקתדרה המקוונת של בית לוחמי הגטאות. אחת לשבועיים אנחנו נפגשים, לומדים משהו חדש, נושא חדש, סיפור. היום, לקראת יום השואה הבינלאומי, בחרנו בבית לוחמי הגטאות לעסוק בנושא הפליטים. ביום רביעי נערוך יום עיון בנושא, לא יודעים מה ילד יום, פליטות אז והיום. הקתדרה הערב היא באמת חלק משבוע שבו אנחנו עוסקים כל השבוע בנושא הפליטים והפליטות. אני מבקש להזמין את יהודית סטלמך, נציגת קרן פרידריך אברט, השותפים שלנו בפרויקטים רבים וביום הזיכרון הבינלאומי מזה שנים רבות, לעשות דברים. יהודית, בבקשה. תודה רבה רון, ערב טוב. שמחה להיות כאן כמובן. ואני לא אלאה אתכם בדברים, כי באמת הכי חשוב שניתן למיכל דקל שאיתנו את הבמה. תודה רבה מיכל אגב על השתתפותך, על הנכונות לדבר איתנו הערב. אני רק אומר בקצרה שקרן פרידריך אברט היא קרן גרמנית, פוליטית, סוציאל דמוקרטית שפועלת בארץ מזה שנים רבות, ושבעצם מתחילת דרכה חרתה על דגלה את שיפור היחסים בין ישראל לגרמניה, ובמסגרת זו הפעילות של שימור זיכרון השואה ושל העיסוק בנושאים שקשורים לשואה הוא נדבך מרכזי, ולכן אנחנו כל כך שמחים גם על שיתוף הפעולה ארוך השנים עם בית לוחמי הגטאות בתחום הזה. והדובדבן שבקצפת הוא היכולת לדבר על הדברים שהיו בעבר עם איזשהו חיבור מאוד מאוד רלוונטי למציאות שלנו היום, שזה עוד איזשהו היבט של השותפות שלנו שאנחנו מאוד מאוד מעריכים. ולכן אני אתן את הבמה עכשיו למי שחשובים פה באמת, ורק עוד על ההזדמנות להיות חלק מהאירוע הזה ומהאירועים של השבוע באופן כללי. תודה רבה. תודה רבה יהודית, לכבוד הוא לנו, ושיתוף פעולה תמיד מניב פירות טובים. בקתדרה שלנו ערב אנחנו מארחים את פרופסור מיכל דקל בהרצאתה בני מזל, ילדי טהרן ופליטי השואה במזרח. מיכל דקל היא פרופסור לספרות השוואתית ב-University of New York City, כתבה מספר ספרים, ספרה האחרון באנגלית הוא על ילדי טהרן, טהרן Children, a Holocaust Refugee Odyssey. הוא משלב בין סיפור מסעו של אביה במזרח אירופה, מרכז אסיה והמזרח התיכון, וממצאי המחקר שערכה במשך שנים בפולין, ברוסיה, אוזבקיסטן, איראן, ישראל וארכיונים נוספים ברחבי העולם. בספר המחקרי הראשון שמספר את סיפור הפליטים במזרח במלואו, הוא זכה בפרסים ותעודה רבה בעולם, כולל סרט שעשתה עליו חברת מדיה איראנית בלונדון. הספר עומד לצאת לאור בעברית באפריל בהוצאת עליית גג ידיעות אחרונות, תחת הכותרת פני מזל. זאת אומרת, אנחנו נקבל עכשיו את הספתח של הספר, ועוד חודשיים שהוא יצא, כולנו נרוץ לקנות אותו. ההרצאה תתנהל כשיח ביני, בשיחה בין מיכל וביני, אז ערב טוב, מיכל. ערב טוב, רון, ערב טוב לכולם, ותודה רבה על ההזמנה, אני מאוד מתרגשת, כי זאת ההרצאה הראשונה שלי בעברית למעשה לספר, אחרי זה לא יודעת כמה, 60 הרצאות, 70 הרצאות באנגלית, וכולל יהודית בגרמניה, אני לא יודעת אם את יודעת שהספר יצא בגרמניה, וגם הייתי שם בשיחה עם הלידה אסמן וכו'. אז נמצאים פה גם בני משפחה שלי וחברים שלי, וככה שאני לא יכולה לפשל, כבר פישלתי עם השקופיות. בכל אופן, כמו שנאמר, הספר יצא בישראל בעברית בעוד חודשיים, ולמעשה באיזשהו מקום, המקום הטבעי של הספר הזה הוא בישראל בעברית. זה סוג של ספר של דור שני, של אישה ישראלית, ככה שאני נרגשת. תודה. תודה לך, קודם כל שאת כאן איתנו, ויש לפחות שניים שמתרגשים, זה את ואני.
וכן, ואני חושב שבגדול כולנו יודעים מה זה ילדי טהרן, אבל בפועל אנחנו לא יודעים כמעט כלום. אנחנו מכירים את הביטוי, אנחנו שמענו על זה, אבל אנחנו, ושמענו על אנשים שיצאו מהקבוצה הזאת של ילדי טהרן, והם אנשים מפורסמים וחשובים, אבל אני לא חושב שרובנו יודעים באמת לעומק מה זה ילדי טהרן, ועוד פחות מזה, אני חושב שאנחנו לא יודעים הרבה, אנחנו יודעים אפילו מעט מאוד על הפליטים שעברו, יש שיגידו שברחו מפולין לשטחי ברית המועצות, והפכו שם לפליטים. אז קודם כל, אם נתחיל בכך, שאם תוכלי לתת לנו איזו סקירה על הנושא הזה, שנבין את המסגרת שבה היו הפליטים האלה, שברחו מהגרמנים מזרחה, ובתוכם גם ילדי טהרן. נכון, אני רק להדהד את מה שאמרת, שאנחנו לא יודעים מה זה ילדי טהרן. אבא שלי היה ילד טהרן, חלק מקבוצת ילדי טהרן, אבי, דודתי רבקה, ובדודה שלהם נעמי, שאני מקווה של הילדים שלה פה. ואני גדלתי עם הידיעה שאבא שלי היה ילד טהרן, אבל זהו, זאת אומרת, כל מה שהדעתי פחות או יותר, זה שילד טהרן זה לא ניצול שואה, ועל כך אנחנו מדבר, אבל ילד טהרן, ילדי טהרן, זה אלה שהצילו אותם וכולי. אבל המחקר שלי התחיל על ידי טהרן, שלמעשה קולגה איראני שלי, ב-2007 פנה אליי ושאל אותי אם אני יודעת משהו על פליטי שואה, שהילדים שהיו באיראן בתקופת השואה, ואמרתי לו, אתה עובד עליי, זה אבא שלי. אם אתם זוכרים, ב-2007, מי שהיה בראש ממשלת איראן היה מחמוד אחמדינג'אד, שהוא היה מכחיש שואה, והיו כל מיני כתבות בעיתונות על כך שאיראן היא אנטישמית והיא תמכה בנאצים בזמן השואה וכולי, ו... חוקרים איראנים כתבו מאמרים שאמרו להפך, אנחנו לא פענו נגד היהודים, אנחנו הצלנו ילדים יהודים בשואה. אז קולגה שלי קרא את זה והוא בא אליי ואמר לי, תגיד, זה נכון? אז אמרתי לו, כן, אני יודעת שאבא שלי היה בטהרן, אבל האם האיראנים הצילו אותו? אז הוא שאל אותי, איך הוא בכלל הגיע לשם? לא היה לי מושג. וככה התחיל הסיפור הזה, ובאמת אנשים לא יודעים הרבה. אז רק לי. אז למעשה הסיפור שאני מספרת מתחיל פה, בפולין, במקרה של המשפחה שלי, הם באו מעיר שנקראת אוסטרום וזוויאצ'קה, אבל הפליטים באו מכל מיני ערים. 1939, הנאצים פולשים לפולין, וכמו שאנחנו יודעים, לאחר מכן גם הסובייטים פולשים, ובעצם פולין בעצם נחלקת לצד שהוא תחת השליטה הגרמנית ולצד שהוא תחת השליטה הסובייטית. האנשים האלה שמגיעים לצד הסובייטי, זה אנשים שנמצאים בפולין, בורחים בעצם, זאת אומרת, זה בעצם שתי קבוצות, או קבוצה שבורחת מהנאצים אל תוך ברית המועצות, ואנחנו רואים כבר ביאליסטוק, למשל, זה כבר בברית המועצות, או אנשים שלמעשה חיו בערים האלה מלכתחילה, בערים האלה שהם בתוך ברית המועצות, כאן על הגבול, והם נופלים תחת הכיבוש הסובייטי. בתחילת 1940, 1.5 מיליון יהודים, מתוך 3.5 מיליון יהודים פולנים, 1.5 מיליון חיים תחת באזור הסובייטי, פה. בין אם הם ברחו, בין אם הם חיו שם. מתוכם, המספרים כאן מאוד הם לא ידועים לגמרי, כי יש, לפולנים יש מספר אחד, לרוסים יש מספר אחר, אבל בערך חצי מיליון אזרחים פולנים, יהודים ונוצרים, מוגלים על ידי הסובייטים לגולגים ברחבי ברית המועצות, במקרה של המשפחה שלי בארכנגלסק, ונחזור לשקף הקודם, זאת אומרת, הם ברחו מפה לפה, עכשיו הם מוגלים לפה, לצפון ברית המועצות, האנשים מוגלו לכל מיני מקומות, אבל בעיקר לצפון, לצפון מזרח, לתוך מעמקי ברית המועצות, הם נמצאים בגולגים בערך 14 חודש, זאת אומרת, הם מוגלים ביוני 1940,
הם נמצאים בערך בספטמבר 41, הם משוחררים במסגרת חנינה שניתן לאזרחים פולנים, ושאני אומרת הם, אני מדברת על אזרחים פולנים, אבל אני מאוד מכלילה, כי כשאני אומרת שוחררו, יש כאלה שלא שוחררו, הרוב שוחררו, ממשיכים לסוג של הגליה שנייה למרכז אסיה, לקזחסטן, לאוזבקיסטן, לטורקמניסטן. רובם של האנשים האלה נשארים למשך כל המלחמה, במידה והם שרדו, כי הרבה מאוד מתו בגולגים, והרבה מאוד מתו לפחות 25%, לפי הערכה של הסובייטים, מתו פה, או בגולגים, או בקזחסטן, או באוזבקיסטן, בעיקר באוזבקיסטן. חלקם הקטן, שזה כולל קבוצת ילדים יהודים, שאנחנו קוראים להם ילדי טהרן היום, מפונים מברית המועצות לאיראן דרך הים הכספי, אתם רואים כאן, זאת אומרת, מטורקמניסטן לבנדר פחלבי, שזה עיר נמל באיראן, ולטהרן, הם נמצאים שם רובם, ושוב חלק נשארים ובאים אחר כך, מפונים שוב בינואר 1943 על ספינות מלחמה בריטיות דרך המפרץ הפרסי לקראצ'י, שזה היום זה פקיסטן אבל אז זה היה הודו, אחר כך דרך האוקיינוס ההודי לתימן, דרך תעלת סואץ, מצרים וברכבות לרחובות ועתלית, זה התמונות המפורסמות שאנחנו גם מכירים, ואני אראה לכם גם תמונות אחר כך אם אתם רוצים לראות. זה הסיפור שאני מספרת בגדול, אבל אני, הסיפור הזה איכשהו, סיפור המסגרת כן סופר, אני חוקרת בעצם מה היה בכל נקודה ונקודה, מה היה מצב הפליטי, מה היה היחסים שלהם עם הסביבה, למה הם עברו, למה הם שוחררו, מי העביר אותם, מה היה היחסים ביניהם לבין, למשל, הפולנים הנוצרים ויהודים וכולי. אז אני עושה גם את הסיפור האישי וגם את הסיפור המחקרי. וזה הסיפור שאני מספרת עכשיו. אני צריכה לציין שהסיפור הזה שייך לחצי מיליון יהודים פולנים ששרדו את השעה. זאת אומרת, אנחנו יודעים ששרדו בערך 350,000, 10% מתוך יהדות פולין, רובם שרדו בדרך הזאת. ככה שזה די מדהים ומפתיע שבעצם הסיפור הזה לא ממש סופר כסיפור שואה עד השנים האחרונות. כן, והיהודים האלה התפצלו לאיזה מקומות, כלומר, שלחו אותם, אני יודע, שלחו לסיביר, שלחו למחנות עבודה, באיזשהו שלב שחררו אותם, מה קרה עם היהודים האלה עד שהם הסתיימה המלחמה, ואחר כך אני מעריך, לא ילדי טהרן, אבל הם חזרו לפולין. כמו שאמרתי, חלק גדול מהם נתחיל עם הבריחה, נכון? אני ראיינתי הרבה אנשים. אנשים לא, אנחנו בדיעבד יודעים מה עלה בגורלם של מי שנשאר בתחום הכיבוש הנאצי, אבל מבחינתם, הם לא ידעו מי יותר גרוע באותו זמן, הגרמנים או הרוסים. הרבה מהם שרדו את מלחמת העולם הראשון. המשפחה שלי למשל חיו תחת הכיבוש הגרמני במלחמת העולם הראשונה. היה לי איזשהו דוד של אבא שלי, היה אפילו סגן ראש העיר. זאת אומרת, מבחינתם הם עברו את זה, וזה לא היה נעים, אבל הם עברו את זה. ככה שאנשים מאוד מתלבטים מה לעשות. וחלק גדול מהם הולך, כאילו חוזרים, הולכים, לא יודעים, בסוף הם מגיעות שמועות, הם בכל זאת מחליטים לברוח, הם נעצרים על ידי הסובייטים, אתה יודע, שחוקרים את ברית המועצות ותחת סטלין, אתה מבין שהדברים לא נעשו, לאנשים לא היה שליטה כמעט, זאת אומרת, שליטה באופן אישי. זאת אומרת, היו מחליטים שרוצים, צריך איזשהו ככה וככה עובדי גולאג, עובדים שיעבדו על מסילות ברזל בקומי, אז הקגב בא ועוצר 5,000 איש ומגלים אותם לקומי.
האנשים האלה הרבה מהם נעצרו בגלל שהם סירבו לקבל אזרחות רוסית. זאת אומרת, אני לא רוצה להעלות אנשים בפרטים, כי זה סיפור כל כך מסובך עם כל כך בפרטים, אבל הם נעצרו מכל מיני סיבות שהיו קשורות לצרכים של ברית המועצות באותו זמן ולמעשים שלהם. ברית המועצות רוצה לספח את החלקים האלה ורוצה שאנשים יוותרו על אזרחות הפולנית, הם לא מסכימים. הרבה מהם מוגלים. עכשיו, ההגליות נעשו בצורות מאוד, בצורה מאוד אכזרית. זאת אומרת, אנחנו יודעים היום שהגולג לא היה מחנה ריכוז, הגולג לא, מחנה השמדה. הגולג לא נוצר בשביל להשמיד אנשים, אבל הוא השמיד אנשים, nonetheless. כי למה? כי הוא היה בלתי אנושי, כי מתייחסים לאנשים כמו חתיכות פחם, שצריך להעביר אותם ממקום אחד לשני. אז לקחו, עצרו אנשים, העלו אותם על הקרונות האלה, שזה בעצם קרונות בשה של בהמות כאלה, נועלים אותם ואומרים להם, קדימה, תיסעו. הרבה אנשים מתו כבר בהגליות, בלי מים, בתנאים מאוד מאוד קשים. והם מוגלים למה שנקרא מושבות מיוחדות, זה סוג של גולג למעשה, אבל זה לא גולג, זה מחנה עבודה. מחנה עבודה, למעשה היו עבדים, אפשר להגיד, הם קיבלו מעט מאוד, לא קיבלו בעצם מספיק כסף בשביל לשרוד, והרבה מהם הצרדו כי שלחו להם אוכל, והם עובדים בעבודה מאוד מאוד, בעבודת פרך, הרבה הרבה מאוד מתים שם. וצריכים לזכור גם שאנשים האלה הם היו עורכי דין ורואי חשבון, בוורשה, מקומות, לא אנשים שעבדו בצורה כזאת אי פעם בחייהם. אחרי 14 חודש הם משוחררים משום שהגרמנים פולשים לברית המועצות במסגרת הסכם שנחתם עם ממשלת פולין הגולה, מוסכם שאזרחים פולנים, זאת אומרת מי שפולין וברית המועצות הייתה אויבת, אבל עכשיו גרמניה היא אויבת משותפת, או גרמניה הנאצית היא אויבת משותפת, והיא לכך ישחררו את האזרחים הפולנים, והם ילחמו צד ביחד עם הרוסים נגד הגרמנים. בגלל זה למעשה משוחררים. בהתחלה יש איזה ספק אם היהודים הפולנים ישוחררו כאזרחים פולנים, ובסוף הם משוחררים. ושוב, כשחקרתי בברית המועצות ואני הסתובבתי באזורים האלה, בקומי, באחנגלץ, בסיביר, אתה מגלה שהרבה אנשים לא שוחררו. כי זה לא שהיה איזה אינטרנט והודיעו, היום כולכם משוחררים, זה היה תלוי במפקד, מישהו מפקד הספציפי, יכול להגיד, אני לא אגיד להם שהייתה אמנה והם שוחררו וכולי. אז אנשים, אבל הרוב האנשים כן שוחררו, והם קיבלו למעשה סוג של הגליה נוספת, ואנשים, כשאני ראיינתי אנשים, אנשים אמרו, אני רציתי, משפחה שלי רצה לברוח מסיביר, אבא שלי רצה לברוח מסיביר כי היה כפור, רצינו להגיע לשמש של מרכז אסיה וכולי, אבל למעשה שוב, זה ברית המועצות, זה לא שיכולת לבחור לאן אתה הולך, הם קיבלו סוג של הגליה נוספת למקומות האלה, לקולחוז, בסמרקנד או בבוכרה או בקזחסטן, זו קבוצה של פליטים יהודים בבוכרה ב-1944, הם גם יש להם עיתונים, יידים וכולי. ושם הרבה מאוד נשארים, זאת אומרת הרבה מאוד מתים, כי התנאים, למעשה התנאים במרכז אסיה יותר גרועים מאשר בסיביר, אפשר להאמין לזה, כי אנשים פשוט, בגלל החום, והחום והרעב נהייתו שם פשוט משבר פליטים מזעזע ואנשים מתו כמו זבובים שם, בייחוד בהתחלה, אחר כך מגיע סיוע. אבל מי ששרד נשאר שם, בסוף המלחמה, ב-1945, למעשה הרבה מהם נותנים להם את האפשרות לצאת מברית המועצות ולחזור לפולין, והרבה חוזרים לפולין, הרבה מהם חוזרים לפולין, מגלים, רואים מה קורה בפולין, הרבה מהם מרגישים באמת דחויים בפולין, ויש סכנה בפולין, והם מהר מאוד מגיעים למחנות הקורים, הם עוזבים את פולין, מגיעים למחנות הקורים, ושם הם הרבה מאוד נשארים עד כל המדינה בעצם, או שהם
מגיעים למקומות אחרים, או שהם הרבה מהם מגיעים בעצם לישראל עם קום המדינה. זה גם היה סיפור שסבא וסבתא שלי, סבא שלי לצערי, נפטר במחנה הקורים בגרמניה, ולא הגיע לארץ, סבתא שלי הגיעה ב-49. עכשיו, הילדים הופרדו מההורים, ומדובר על קבוצה של קרוב ל-1,000 ילדים, והם פונו לאיראן, הם פונו לאיראן, זאת ספינה זאת הספינה שעוברת מטורקמניסטן לאיראן, לבנדר פחלבי, אתם רואים כמה אנשים יש בתוכה, בתוכם יש את הילדים האלה, זאת אומרת, הם עדיין לא מפונים, הם לא מפונים כקבוצה, הם עדיין ילדים, הם היו ילדים שהיו בבתי יתומים פולנים, למרות שרובם לא היו יתומים, אבל ההורים שמו אותם שם, ואתם רואים, הילדים הגיעו במצב מאוד רע לאיראן, הרבה מהם, זאת אומרת, אחרי כמה שנים שהם במצב מאוד קיצוני של רעב ושל טיפוס ומלאריה ומחלות עיניים וכולי, הרבה מתו, זה קבר של ילדה, זה קבר שהוא היום בבית הקברות היהודי באיראן, אתם רואים ילדה שמתה ב-42 באיראן, הרבה אנשים מתו באיראן. באיראן, בטהרן, הילדים האלה נאספים על ידי... שנייה, מיכל, לפני שמגיעים לאיראן, איך הם התגלגלו לאיראן, ומה הקשר, אם היה קשר לצבא אנדרס, אם את יכולה להגיד על זה גם כמה מילים. כן. למעשה הם התגלגלו לאיראן עם צבא אנדרס. צבא אנדרס היה צבא שהוקם על ידי כוחות פולנים בגולה, זאת אומרת שוב, פולין נכבשה. ועל כן מדובר אחרי שגרמניה הנאצית פולשת לברית המועצות, שהכוחות הפולנים יקימו צבא גולה, שילחם צד בצד ליד הצבא האדום בנאצים, וזה נקרא צבא אנדרס. אנדרס היה קצין בצבא הפולני לפני המלחמה. עכשיו, אם אני לא יודעת, אם אתם אנשים יודעים מה זה היה קאטין, הסובייטים הרגו הרבה מאוד קצינים פולנים כבר לפני הפלישה, ככה שהוא היה אחד היחידים שלא הרגו, שלפו אותו מבית הסוהר במוסקבה, הלבישו אותו עם מדים יפים, הביאו אותו לסטלין, אמרו לו, אתה בעצם תקים צבא, והוא מקים צבא שמורכב למעשה מאזרחים פולנים, נוצרים ומיעוטם יהודים, היו יהודים בצבא אנדרס, כידוע, וחלק מהם גם הגיעו לארץ, והצבא הזה נמצא בברית המועצות, ובעלות הברית תחת הלחץ מחליטות שהם יפנו, במקום שהחיילים האלה, החיילים הפולנים, ימותו בברית המועצות מרעב עוד לפני שנלחמו, מחליטים לפנות אותם לאיראן, שהייתה ניטרלית, שם הם התארגנו וכולי, ואחר כך הם יוכלו להילחם במקומות אחרים. כשנודע שהצבא יוצא, מתחיל לחץ להוציא אזרחים יחד עם הצבא, כי כולם רוצים לצאת מהתופת הזאת של ברית המועצות. בהתחלה מחליטים שיצאו המשפחות של החיילים, ואחר כך זה מתרחב למעגלים יותר גדולים, ולמעשה מפונים הרבה מאוד אזרחים פולנים נוצרים יחד עם הצבא, ובתוכם גם חיילי צבא אנדרס יהודים, משפחתם, המשפחות שלהם, והקבוצת ילדים יהודים הזאת, יהודים האלה שהם בעצם נמצאים בכל מיני בית היתומים פולנים, הם מפונים יחד עם צבא אנדרס לאיראן, ונמצאים במחנות פליטים בתוך איראן. וצבא אנדרס למעשה אחר כך גם מגיע לארץ ישראל, ואולי נדבר על זה אחר כך בעצם. בסדר גמור, יופי, זה מאוד מעניין. הילדים האלה הגיעו ללא הוריהם, ללא קרוביהם, או עם הורים הקרובים? הקבוצה שאנחנו קוראים לה ילדי טהרן, זה הילדים שאתם רואים פה, שהיו במחנה, זה מה שאתם רואים פה, אפשר לראות פה יותר טוב, האוהלים האלה והמבנה הזה, זה מה שנקרא בית הילדים, בית היתומים הילדים בטהרן. למעשה כמה אוהלים, מבנה אחד, בתוך מחנה פליטים פולני ענק. זה לא משהו, זה לא מבנה נפרד. הילדים האלה בעצם כבר כאן מתחילים להיאסף, ולמעשה על ידי גורמים של הסוכנות וכולי,
לקבוצה נפרדת, עם מחשבה שיעלו אותם לארץ ישראל. הם בלי ההורים, ההורים לא הורשו לצאת, המבוגרים הפולנים, הפולנים היהודים לא הורשו לצאת, אבל חלק יצאו, זאת אומרת חלק יצאו כי הם היו חיילים בצבא אנדרס, חלק יצאו מכל מיני, הם הצליחו לשחד מישהו, הצליחו להתחתן בנישואים פיקטיביים באיזה קצין פולני, היו כל מיני אנשים שבעצם הוברחו על הספינות האלה, אני במיוחד אחרי שהספר יצא, הספר שלי, גיליתי שהרבה אנשים כתבו לי ואמרו לי, את אני בעצם הייתי בטהרן, כי הצלחתי לצאת בדרך זו או אחרת. אז הילדים שההורים שלהם הצליחו לצאת בדרך זו או אחרת, או שהוא היו קצינים בצבא אנדרס, לא קצינים, אלא חיילים בצבא אנדרס, הם יצאו עם ההורים שלהם. הילדים האלה יצאו בלי ההורים שלהם, ההורים שלהם, חלקם לא היו להם כבר הורים, זאת אומרת, חלקם ההורים כבר מתו בברית המועצות, ורובם ההורים נשארו בברית המועצות, כמו המשפחה שלי. ואיך הבשיל הרעיון לעלות אותם לארץ? יש רעיון ויש יישום. איך עושים את זה? איך מבצעים את זה? מי עושה את זה? זה כמובן מאוד מאוד מסובך. אנחנו מדברים כאן על 1942, בעיצומה של המלחמה. תראה, יש בישראל הסוכנות היהודית, מוסי שרת, מוסד לעלייה ב', שזה בעצם הזרוע שטיפלה בעלייה בלתי לגלית. הם יודעים שיש מלחמה, הם מנסים לעזור, הם מנסים לעלות אנשים לארץ מכל מיני מקומות. הם עוקבים אחרי הפליטים האלה עוד שהם ברוסיה, זאת אומרת, אנשים יודעים מה קורה, גם לא הסתירו את זה, זאת אומרת, אנשים שלחו דואר לגולגים, שלחו חבילות לגולגים, זאת אומרת, למעשה סטלין רצה בזה, כי הם לא רצו להכיל את האנשים, לא רצו להיות אחראים להכיל את האנשים האלה, אבל לא יכלו לעשות כלום, זאת אומרת, הם היו שם עכשיו, ברגע שהם הגיעו לאיראן, וגם מהלכים להוציא אותם לאיראן, הייתה מחשבה שחייבים להביא אותם לארץ. עכשיו, אם נחזור למפה, אנחנו כולנו יודעים שאיראן, טהרן ותל אביב מאוד מאוד קרובות, נכון? אנחנו מסתכלים על טהרן כאן ותל אביב פה. רק בסך הכל, הבעיה היא שבסך הכל צריך לעבור דרך עיראק. כן? בעיה קטנה. כבר 1943, כבר יש הסכסוך הערבי-יהודי בעיצומו, וזה בעצם בלתי אפשרי. אז מי שדיבר על עלות הילדים האלה לישראל, זה היה באמת הסוכנות, שרת, ציפור השרת, שרתוק אז, לפני שינו את השם בזמנו, הנריאטה סולד, גורמים בעליית הנוער, וגם הג'וינט, זאת אומרת, מסתכלים על הפליטים האלה, הרבה ארגונים שנמצאים בהרבה מקומות, ארגונים יהודים בהרבה מקומות, אבל זה מאוד, מאוד מסובך, זה צריך, אל תשכח שגם אנחנו צריכים אשרות כניסה מהבריטים, צריך לארגן את הצורה של, לארגן את הפינוי הזה, צריך אישור מפולנים, למעצם עדיין אזרחים פולנים, צריך לנהל מצב אותן מול הממשלה הפולנית, וזה, אני כותבת את זה בספר, תראו בספר, זה מסע מתן, כל דבר כזה זה מסע מתן מאוד מורכב, הרבה כסף, הרבה יצירתיות, וגם זה כמעט לא קרה, זאת אומרת, בכל נקודה אמרו שמוצאים אותם בספר, כי בסופו של דבר כשהם היו באיראן, הם כבר למעשה ניצלו, נכון? אם אתם יצאו, זאת אומרת, היה איתם מחשבה, אוקיי, שישארו שם, או שיפנו אותם מקום אחר, את האזרחים, הרבה מהאזרחים הפולנים, הנוצרים פונו לאפריקה, למקומות אחרים, ואמרו, אלה יפנו אותם למקום אחר, ואחרי המלחמה, יהיה מה שיהיה אחרי המלחמה, אבל היה התקשות וניסיון לעלות אותם לארץ ישראל, מתוך מחשבה שזה באמת יהיה המקום האופטימלי לגדל אותם. אוקיי, אז איך מתבצעת בפועל הנסיעה? אז אני מבין שזה רכבות, או מאיפה לאיפה? מאיראן לכיוון ארץ ישראל. מאיראן, זה ספינות. ספינות. כן, כי היו המון המון ניסיונות לנסות להעביר אותם דרך עיראק, כולל אלנור רוזוולט,
אשתו של הנשיא האמריקאי, שהיא מתערבת ו... עם ראש ממשלת עיראק, ש... והיא אומרת להם, יש כאן מקרה הומניטרי וכל זה, והם אומרים, אנחנו לא ניתן, זה גם עניין של נראות, אנחנו לא ניתן לילדים יהודים לעבור דרכנו לארץ ישראל, אם זה מקרה הומניטרי, נשמח לגדל אותם בעיראק. הסוכנות גם, אני אחר כך שצללתי לארכיונים, הבנתי שהיו יכולים לעשות את זה בצורה חשאית, בכל מיני, כי צבא אדר זה הגיע לישראל, היו יכולים להבריח אותם, אבל רצו לעשות את זה בצורה פומבית, גם בתוך מחשבה, ציפו להרבה יותר, ציפו שיבואו עוד אלפים כאלה. ציפו שהגיעו עוד אלפי ילדים שיצאו מברית המועצות, והצטרכו להעביר אותם, ורצו למצוא איזה נתיב להעביר אותם, וזה לא צלח, אז העביר אותם, כמו שאמרתי, בספינות, מסע מאוד מסובך, מאוד מסוכן, כי כל החלק הזה של האוקיינוס ההודי היה מלא במוקשים תת-קרקעים גרמנים, והיו כמה מצבי חירום ומופצצו, וזה קבוצה של ילדים קטנים בתוך אוניית מלחמה בריטית בעצם, אבל זה צלח, זאת אומרת הם הגיעו בעצם בספינות, ואחר כך הם הגיעו עד אל קנטרה, עד באמת מצרים, ומצרים ברכבות, אני תכף אראה לכם, זה הרכבות שהם הגיעו אל ארץ ישראל, זה ברחובות, כמו שזה כבר חלק שהוא יותר ידוע, אבל כמו שאנחנו יודעים, ממש כל היישוב היהודי בארץ ישראל יצא לקבל את הילדים האלה, זה היה רגע היסטורי מכונן. אל תשכח שמדובר, הם הגיעו ב-19 לפברואר 1943, באמצע מלחמה, פתאום מגיעים הילדים האלה מאירופה, ואף אחד לא יודע בדיוק מה קורה, אנשים לא בדיוק יודעים מה קורה באירופה, אז אנשים עומדים פה בחוץ וצועקים להם, ראית את הקרוב שלי, או זאת אומרת שזה רגע מאוד מרגש, ו... הוא מתואר ככזה בהמון ספרי, למשל לא ואליאב בספר זיכרונות שלו, מתאר, הוא פגש ילדים במצרים, והוא אומר, הבנתי את התפקיד של הציונות ברגע הזה. אוקיי, אז בואי רגע ניקח לכיוון אחר טיפה. אבא שלך היה אחד מהילדים האלה, ומה הוא סיפר לך? מה את ידעת? כילדה צעירה או כילדה בוגרת יותר, האם הוא חשב את עצמו, את חשבת אותו כניצול שואה? מה דיברתם בבית על זה? לא דיברנו כלום, לא דיברנו בכלל. אבא שלי גם היה, הוא היה אדם יחסית סגור ומופנם, והוא לא היה... יש כל מיני קבוצות של ילדי טהרן וכולי, הוא לא היה שייך לשום דבר כזה. בתפיסה של, הוא לא דיבר על זה, והוא לא הוזמן אף פעם לדבר על זה בשום פורום וכולי. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על השאלה הזאת, אם אנשים דיברו או לא, אנשים, אנחנו יודעים היום שאנשים לא סתם מדברים, הם צריכים, צריך איזושהי מסגרת פוליטית, חברתית, שתאפשר להם לדבר. זאת אומרת, אם היום, למשל, ניצולי שואה שהיו באושוויץ, וכולי מוזמנים לבתי ספר, מוזמנים לגרמניה, הסיפור הזה למעשה לא נכלל, ועד עכשיו הוא לא נכלל, בסיפור של בלימודי השואה. כך שאבא שלי לא דיבר, ולא הייתה לו הזדמנות לדבר. אני ממש לא ידעתי כלום. ידעתי שהוא היה עם ילדי טהרן, בפנטזיה שלי, היה לי מין פנטזיה כזאת של מין כמו ממש ממש סיפור סינדרלה כזה, כאילו שפחות או יותר העלו אותם במטוסים והביאו אותם לטהרן ואחר כך לארץ ישראל, משהו כזה, הצילו אותם. אני לא הבנתי שזה סיפור מזעזל של פליטות, שואה בתוך, שנערך 3.5 שנים, של ילדים שהופרדו מהורים שלהם, של ילדים שחוו דברים מזעזעים וכולי. אז זהו, אז זאת אומרת, הסיפור הזה, אבא שלי לא סיפר, הוא היה איש חיל אוויר, הוא היה ישראלי בעיניי,
וכמו שאנחנו יודעים גם בדור, אני גדלתי בישראל, בחיפה, שנות ה-70-80, זה לא היה מדובר כל כך, היום אני חושבת שיש הרבה יותר התעסקות בשואה, מה שאני הייתי ילדה, ככה שזה לא, זה לא קיבל מקום בחיים שלי, ואני לא, פשוט לא ידעתי כלום, גם לא ידעתי כלום על החיים שלהם שלפני, בפולין למעשה. אני אקשה עליי קצת בכל זאת. הספר מתחיל בקושי של אבא, שאת מספרת על אבא שלך. סבתך שרדה, ואבא שלך מטפל בה, ואת כילדה אומרת לו, למה את אוהבת סבתא יותר ממני? איך זה מתנהל כל הסיפור הזה של כאילו שלושה דורות, כל אחד מכיוון אחר לגמרי? נכון, אז אמרתי בהתחלה שזה סוג של, אני חושבת שזה הספר שלי, למרות שהוא ספר ממש מחקרי במידה רבה, הוא גם סיפור מאוד אישי, וזה סיפור של דור שני. אני לא מפרידה את האישי וההיסטורי, אני למעשה, הרבה פעמים בהרצאות שלי אני אומרת, אני נתתי תשובה היסטורית לשאלה פסיכולוגית, והשאלה הפסיכולוגית הייתה מי היה אבא שלי, ואני אחזור להתחלה של השקופיות, תמונה הזאת היא מעיר שנקראת אוסטרוב מזוויאצ'קה בפולין, זה אבא שלי מצד שמאל, זאת אחותו רבקה שאז קראו לה רגינה, מאחורי ההורים שלהם רחל וזינדל. את זינדל לא הכרתי כאמור, הוא מת בגרמניה ב-49 במחנה הקורים. אני לא הכרתי את הילד הזה, את הילד הפולני יהודי הזה. היום אני מכירה אותו כי שנים חקרתי עם מי הוא היה אז ואני יודעת החיים שלו. הם היו משפחה מאוד עמידה, היה להם בית מבשל לבירה, זה היה בית המבשל שלהם. ושוב, אני הייתי בפולין כמה פעמים, אנשים זוכרים אותם, זוכרים את המשפחה, זוכרים את בית המבשל וכו', בית חרושת. הוא הופך באמת בשישי לספטמבר 1939 לפליט עם המשפחה שלו, כל הדבר הזה של החיים, והם היו, כמו שאני גיליתי, בעיר הזאת שמונה דורות, הם שמונה דורות באותה עיר קטנה, זאת אומרת הרבה יותר דורות משאנחנו נמצאים בארץ וכולי, כל הדבר הזה של החיים שהיו להם נמחק באותו רגע ולעולם לא חוזר. ב-1942 הוא בעצם, הוא ואחותו מופרדים מההורים שלהם, והם מגיעים לאיראן, שהוא בן 14 ואחותו בת 9. זה אבי, אני לא יודעת אם אתם רואים את ה... זה אבי, כאן, זה עם השיער, אני נורא אוהבת לראות את זה שלו שיער. איכשהו לא... דומה לילד מהתמונה הראשונה הקודמת. כן, דומה לו ולא דומה לו, לא יודעת. והוא, בעיניי הוא דווקא השתנה, אבל זה נחמד לי, כי להרבה להם הילדים כמובן הקינים, ויש לו רמת שיער כזאת. והם לא, עכשיו, הם מופרדים מההורים, וצריך לזכור גם שחלק מהילדים שהופרדו מההורים, הילדים מאוד קטנים, היו ילדים גם בני 4. והם לא נפגשים איתם עד 1949, זאת אומרת, מופרדים לשבע שנים, למעשה לכל כל שנות הבגרות שלהם, וכשסבתא שלי מגיעה לישראל ב-49, הם כבר, אבא שלי כבר אחרי צבא, ודודתי בצבא, והם, כל הילדות הם היו לבד בעצם. עכשיו, אנחנו צריכים, זה לא רק שהם מופרדים, הם משאירים את ההורים בתוך המלחמה. זאת אומרת, ההורים נשארו בתופת, ואותם הוציאו. אז יש גם רגשות אשמה, יש גם, כשהם כבר מגיעים לארץ ישראל, שוב פעם, אנחנו חושבים במונחים של סיפור הצלה, הצילו אותם, איזה יופי, איזה כיף, אבל למשל יש ספר זיכרונות של צבי שקל מקיבוץ חצרים, אז הוא כותב, ביומן שלו הוא כותב, הצילו אותנו,
אבל בעצם מה זה משנה אם השארנו את הקרובים שלנו שם. אז ממשיך רגשות אשמה, ממשיכים הניסיונות לעזור להורים וחוסר האונים שאי אפשר לעזור להם. אבא שלי ב-1940 אחרי המלחמה מחליט להתגייס לצבא הבריטי כדי לחזור לאירופה, כדי להביא את ההורים שלו, כדי להיפגש עם ההורים שלו. הוא רוצה לחזור לאירופה, בסוף למזלו הוא לא מונע ממנו להתגייס. אז הבנתי את הדינמיקה של היחסים, זאת אומרת, הסיפור הזה של הפליטות ושל הגורלות השונים שיהיו לאנשים יצור דינמיקה במשפחות, דינמיקה מאוד מורכבת. גם סיפור, אני הרבה פעמים אומרת שהסיפור שאני מספרת זה סיפור של אחים, כי כמעט לא יכולת לשרוד את הדבר הזה בלי אח, ואנשים תמיד, כל סיפור שאנשים ראיינתי, אנשים רציתי לעלות על אוטובוס ולא נתנו לי, ואז אח שלי העלה אותי וכל מיני כאלה דברים, אז זה סיפור של אחים. וזהו, עכשיו הסיפורים האלה, בגלל שהם לא, כמובן שהם הילדים האלה לא טיפלו מעולם, לא טיפלו, לא קיבלו הכרה, המשפחות לא קיבלו הכרה, אז זה עובר, מחלחל לדורות הבאים בכל מיני צורות. אנחנו יודעים היום על טראומה ופוסט טראומה ונושאים האלה שמחלחלים לדורות הבאים, וזה, אני חושבת שזה מה שקרה. האבא שלך הגיע לישראל, לאיפה הוא הגיע בישראל? לאיפה הוא נקלט? לאן הוא הלך? אבא שלי, הילדים האלה מגיעים לאטליט, בתוך תחנה ראשונה, אחר כך הם מחלקים אותם לכל מיני מקומות להבראה, הם היו בבית החלוצות, ומשם זה כבר יותר ידוע ויותר נחקר, חילקו אותם לכל מיני מקומות ומוסדות וכולי. אבא שלי הגיע לעין חרוד, הנה זו תמונה של אבא שלי בעין חרוד, ואז באמת אבי, דודתי, ובת דודתם נעמי אריסון, הם שלושתם גדלו בעין חרוד, וזהו, ובמרוצת הזמן עזבו את עין חרוד. זאת אומרת, הוא היה בעין חרוד, ומתי הוא יצא? הוא התגייס לצבא מעין חרוד, או? הוא התגייס, הוא עזב את עין חרוד לבית ספר טיץ, ספר מקצועי ביגור, והתגייס לצבא, הוא נלחם ב-48, כמו הרבה מילדי הטהרן, וחלק מהם במלחמת העצמאות נתנו 12 עיטורי גבורה, ואחד מהם, אפילו אני חושבת שהראשון בהם לילד שנקרא אמיל לנדאו, שהוא היה ילד טהרן, והוא היה בקיבוץ גן יגר. אז כן, הוא התגייס לצבא, והוא אחר כך, הוא לא חזר לקיבוץ, הוא עבר לחיפה, ושם גם אני נולדתי. כן, אנחנו הרבה פעמים מדברים על הקושי של הצעירים, מעליית הנוער, להיקלט איפה שהביאו אותם, לפעמים שמו אותם בקבוצות, בבידוד, בכל מיני מקומות. זה גם סוג של פליטות, החבר'ה האלה עברו כפליטים מאתר פליטות אחד לאתר פליטות אחר, זה פשוט לא נגמר. את כותבת בספר שהיו ילדים שרצו להתכתב עם ההורים שלהם, ובטהרן או איפה שהם היו, והקיבוץ לא הסכים כי הם לא רצו שהילדים ייכנסו לטראומה או למצוקה. זאת אומרת, גם לא כל כך ידעו איך לאכול את זה, איך לקלוט את זה. כן. סליחה. כן. סליחה. הם לא, כן, זה לא מדויק שלא כתבתי שלא נתנו להם, אבל בקיבוץ התלבטו מה לעשות. זאת אומרת, אני ראיינתי מישהו, אחד מילדי טהרן, משה דרוקר, הוא אמר לי, הם התקמצנו על בולים, והם לא הסכימו לתת לנו בולים להתכתב עם ההורים. אבל היום אני יודעת, בגלל שאני קראתי, ישבתי בארכיונים של הקיבוצים וקראתי, הם כותבים, מצד אחד, הילדים האלה, מבחינה לימודית, נקלטו מדהים. צריך לזכור, זה גם חתך מאוד מסוים של ילדים, זאת אומרת, אתה לא,
עצם זה שהצלחת בכלל לצאת מברית המועצות ולשרוד, זה ילדים יחסית, יחסית מעמד בינוני ומעלה, שהיה להם השכלה מאוד טובה, והם ממש ישבו ולמדו בקיבוץ, בחום, ב-40 מעלות, בקיץ, ללמדו עברית, ולהדביק פער של, של בעצם 4 שנים שהם לא היו בבית ספר. תמיד שהבן שלי לא רוצה ללמוד, אני אומרת לו, תזכור איך סבתא שלך, סבא שלך למד, אחרי שהפסיד 4 שנים והיה פליט. אז מבחינה, מצד אחד הם נקלטו יפה, אבל המטפלות והמורים אומרים, כל פעם שהם מקבלים מכתב מההורים, הם מתערערים לגמרי, זה מערער אותם למשך לפעמים שבועות, הם לא מצליחים לתפקד וכו'. כי ההורים כותבים להם, אנחנו הצילו, אנחנו גובעים, אנחנו, תשלחו לנו אוכל, תשלחו לנו חבילות וכו'. אז כן, לא ידעו איך לטפל בזה, ולמעשה לא טיפלו בזה. זאת אומרת, אנחנו צריכים לזכור שהקטגוריה של פוסט-טראומה, כקטגוריה ב-DSM, כהגדרה פסיכולוגית, רק נוצרה בשנות ה-80. זה נכון שפרויד כבר בהתחלת המאה טיפל בחיילים שהיו במלחמת העולם הראשונה, אבל לא חשבו על ילדים כאלה בתור ילדים שחוו טראומה. אחד המסמכים באמת שהכי מזעזעים שקראתי, זה הערכות פסיכולוגיות של הילדים האלה עברו בארץ ישראל. היה רופא בשם, פסיכיאטר בשם דוקטור משה בריל, הוא היה עשה את הערכות הפסיכולוגיות מטעם עליית הנוער. כל ילד שהוא הגיע לארץ עבר הערכה רפואית ופסיכולוגית, וכותבים, הילד שקרן, משקר, מניפולטיבי, גונב, אף אחד, אין, לא כתוב, בשום מקום לא כתוב, הילד עבר ככה, זה מה שהילד עבר, הוא ראה את הוריו מתים, זה, אלא זה משהו כזה אובייקטיבי. אז לא, אני חושבת שהייתה, הקליטה מבחינה חברתית, הייתה קצת קשה, לא מבחינה לימודית, אבל גם תלוי למי, למשל, הילדים הקטנים היה יותר קל, דווקא לגדולים, שבאמת יותר היו בקשרים ההורים, וגם צריך לזכור שהגדולים האלה היו, הם היו כמו מין ילדי רחוב כאלה במידה מסוימת במשך הרבה שנים. עכשיו הם מגיעים לקיבוץ, אם אתה צריך לקום ב-6 בבוקר לחלוף את הפרה או מה שזה לא יהיה, אז לפעמים זה קצת קשה. היו גם עניינים מעמדיים, היו עניינים של אידיאולוגים, כי חלק מהקיבוצים כמובן האמינו, היה להם איזושהי אידיאולוגיה קומוניסטית, והילדים האלה באו מגולגים, אמרו, אתם משוגעים, כאילו, איך אתם יכולים לדבר בערך על סטלין? אז היו חיכוכים, אבל גם היה הרבה ילדים שלא היו בקיבוצים, היו ילדים שהיו במוסדות של המזרחי, היו ילדים במוסדות פנימיות דתיות, היו ילדים שגדלו את משפחות אומנות. אנחנו מכירים, רוב מי שאנחנו מכירים גדלו בקיבוצים, אבל זה לא היה כולם. באמת, זה סיפור ענק שאנחנו רק נוגעים בקצה של הקצה, ואני מאמין שבספר שלך נוכל ללמוד יותר לעומק. אני רגע ככה לקראת סיום ולפתוח את הבמה לשאלות, אני רוצה לדבר על סלאר אבדו, שזה למעשה איש, אני חושב, תתקני אותי אם אני טועה, שעורר בך את הניצוץ להתחיל במחקר, והוא איראני, ואני גם רוצה לשאול, איך הגעת לעשות תחקירים או בדיקות באיראן? אני מעריך שלא היית שם בעצמך. לא הייתי בעצמי, למרות שיש לי אזרחות אמריקאית גם, ויכולתי לנסוע, לא בטוח שהייתי חוזרת, יכולתי לנסוע, אבל היה לי דרך סלאר וגם אנשים אחרים, היה לי בעצם עוזרי מחקר באיראן. קצת קשה לחקור באיראן, כי הארכיונים לא מסודרים, ו... קשה להגיע לחומרים, אבל למה שיכולתי להגיע הגעתי, כולל סלאר ראיין אנשים באיראן. אני אראה לכם, בואו נראה אם יש לי כאן תמונות. אני לא חושבת שיש לי כאן, בגלל שעברתי עברתי ארכיונים, אז אין לי כאן, בגלל שעברתי למחשב אחר, אז אין לי כאן את כל השקופיות שלי, אבל סלאר ראיין אנשים באיראן. יש, עכשיו, אחד הדברים שמגלים שעושים מחקר כמו שלי, זה
למרות שאני חשבתי על כל הסיפור הזה כמעבר מנקודה א' פולין לנקודה ב' ארץ ישראל, בסיפור של פליטים, מה שהיה בשביל אבא שלי נקודת מעבר, הוא נקודה סופית בשביל המון אנשים. זאת אומרת, אנשים נשארו באוזבקיסטן, אנשים נשארו באיראן, אנשים נשארו בכל מקום, אנשים נשארו אפילו בסיביר. אנשים שוחררו מגולגים, ולא היה להם כוח להמשיך, אז הם הלכו לעיר הסמוכה. מישהו נתן להם פרה, והם אמרו, אנחנו, יהיה לנו פרה, יהיה לנו חלב, נשרוד את המלחמה, ונשארו בברית המועצות. זאת אומרת, אני גם שטיילתי, עשיתי מסע למקומות האלה, חוץ מאיראן, וכאילו ראיתי גרסאות של עצמי בכל מיני מקומה, אני הייתי יכולה להיות, אילו אבא שלי היה, הייתי מיכל האוזבקית או מיכל האיראנית. אז נשארו אנשים באיראן, כולל כמה יהודים, בעיקר נשים שהתחתנו עם גברים איראנים, יהודים הרבה פעמים, או אפילו לא יהודים, והילדים שלהם נשארו, והילדים שלהם שם יש, אוספים גם חומרים, אז סלחו פקר בשבילי, ויש עוד, אפשר לחקור עוד, זה בטוח, אבל הייתה המון התעניינות והמון נכונות לעזור באיראן, למעשה אפילו היה גם דיבור על, אמרתי שחברת מידיה איראנית עשתה סרט על הספר, אפשר למצוא את זה ביוטיוב, ודובר גם שהספר יתורגם לפרסית ויצא באיראן, והתחלנו, אחת הבעיות זה שאיראן לא חתומה על שום הסכם לזכויות יוצרים, הסכם בינלאומי לזכויות יוצרים, אז מאוד פחדנו שמה שהם יעשו זה ניקחו את החלקים שנוחים להם ויעשו מזה מין ספר חדש, פרופגנדה כזה, אז מצאנו כבר, זאת אומרת, רצו להוציא את זה באיראן, אבל אז הגיע, הרגו את סולימני, ולמעשה זה סתם את הגולל, כי אז כבר זה נהיה ממש קשה לפרסם ספר שכתבה ישראלית וכולי, חוקרת ישראלית. אז, אבל אנשים באיראן יודעים על הספר, אנשים כותבים לי, אנשים יוצרים איתי קשר, באמריקה בטח נתתי גם די הרבה הרצאות בכל מיני מכונים ללימודי איראן ואצל קבוצות של איראנים וכולי. וסלאר, כן, סלאר היה מאוד, מאוד חשוב, לא רק בגלל המחקר שהוא עשה, ובעצם בעצם הוא התחיל את העניין שלי בילדי איראן, אבל גם הוא היה שותף שלי לרבה מהספר הזה. והיו עוד שותפים, זאת אומרת, היו עוד שותפים, זה ספר שאי אפשר ממש לכתוב אותו לבד, כי אתה גם לא יכול לעשות למחקר ברוסיה, בסיביר לבד, זאת אומרת, גם היום, אפילו היום, היום בטח שלא, אבל אפילו לפני המלחמה עם אוקראינה, עוקבים אחריך, המשטרה חשאית, זה לא שאתה, כמו שאתה בישראל או או פה, ואתה הולך לארכיון ונותן לך מה שצריך. אז היו לי הרבה שותפים בכל מקום, ובכל האנשים האלה, היה להם את הסיפורים שלהם בעצמם. סלאר בעצמו הוא פליט של המהפכה האסלאמית ב-79. אז גם הספר מדבר על היחסים עם האנשים האלה, לא רק עם סלאר, גם עם אנשים אחרים. עלתה שאלה בצ'אט, איפה אבא שלך פגש את אמא שלו? היא באה, כמו שאמרתי, היא עלתה לארץ ב-49 מיד, היא הייתה עם סבא שלי, בעלה, במינכן, הוא היה חולה שחפת, הוא היה בבית חולים שנקרא גאוטינג, זה היה בית חולים לשחפנים במינכן, ולמעשה הוא כבר הגסה שם, אז היא נשארה איתו, היא לא יכלה לעזוב אותו, וברגע שהוא נפטר באפריל 49, ומיד אחר כך במאי היא באה לארץ, ונפגישה איתו, האמת היא שאני לא, באמת אני לא יודע איפה הייתה הפגישה פיזית ממש, אבל זה היה בישראל, עם שני הילדים, גם עם אבא שלי ועם אחותו, רבקה, והיא חזרה, והיא נשארה פה, והיא חיה עד גיל 87, זאת אומרת, אוקיי, אנחנו תכף נפתח את האפשרות לאנשים לשאול שאלות או להעיר הערות, אם יש לך משהו להגיד ככה לסיכום, לסגור את המעגל, משהו להוסיף לפני שנפתח את ה... אני חושבת ש...
כמו שאתה התחלת, ואנחנו דיברנו על זה אתמול גם בשיחה בינינו, הסיפור הזה לא ממש ידוע, ובצד שני, אם אתה מסתכל על ספרות ותרבות ישראלית של שנות ה-40 ו-50, האנשים האלה שהיו במרכז אסיה וילדי טהרן נמצאים בכל מקום, והוא הלך בשדו של משה שמיר, יש לנו את הדמות של מיקה שהיא ילדה טהרן, אני בכלל חושבת שהספר הזה הרבה זה על הקליטה של מיקה, אצל יעקב שבתאי, הרבה מאוד ספרים, זאת אומרת, זה נוכחים נפקדים, ואני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב להביא את הסיפור הזה כסיפור שואה, במלוא שאנשים יספרו ושזה יוגד לסיפור. אז אני מאוד מקווה שאנשים, והרבה מהאנשים האלה בארץ, אני מאוד מקווה שאנשים באמת יהיה עוד מחקרים, אנשים, אני יודעת שיש כבר בארצות הברית, אבל שהסיפור הזה יתחיל להיות יותר מאומץ כחלק מהנרטיב של השואה ולהיות מסופר, וזה סיפור קצת אחר כמובן מאשר הסיפור של אושוויץ וכולי, אבל גם לאנשים האלה מגיעה הכרה ומגיעה להם שיהיה להם איזושהי היסטוריה ברורה שיכירו בה ונרטיב וכולי, אז זה בעצם אולי המסר העיקרי שלי, שאם אנשים מכירים, שאנשים יתחילו לספר את הסיפורים האלה ולהעלות אותם בתוך משפחות. לבטל את ההשתקה, אם מישהו רוצה לשאול או להעיר. סיפור ממש מרתק ומעניין מאוד. כי לא תמיד ראינו שזהו הנרטיב של השואה. האם מיכל השתמשה במקורות בשפה הרוסית גם כן? אז זאת שאלה ממש בוערת, כי רוב המקרים אין כל כך מקורות על ילדי טהרן. וחוץ מזה ידוע לי שדווקא ברוסיה מי שהייתה כל כך מתעניינת בסיפור ילדי טהרן, היא מורה לאנגלית ששמה ילנה גדונובה. זה בסיביר עצמה. דבר שני, מה שמעניין ומה שקראתי, שילדי טהרן לא קיבלו זכויות כמו שקיבלו קודם ניצולי שואה. וממש השאלה היא כזאת, למה הממשלת ישראל לא קיבלה אותם כניצולי שואה? או שזהו... הנרטיב של הפליטים לא היה כנרטיב לשואה? השאלה כל כך, כמה שאלות, זה כמה כן. שאלות, והייתי רוצה לדעת על זה. תודה, נתחיל מהסוף, כי זו שאלה מצוינת. ולמעשה הספר הבא שלי, הוא על הנושא הזה של פיצויים וכל מיני restitution ו... מקלאנס. כן, לא רק ילדים, לא רק ילדי טהרן, למעשה אנשים ש... ניצולי שואה. לא רק ילדי טהרן, אלא לכל אנשים שהיו... אנשים שהיו תחת הכיבוש, שהגיעו לצד... שעברו את השואה בצד הסובייטי, לא קיבלו פיצויים. קיבלו פיצויים רק בשנות, רק בהתחלת שנת 2000, שהרבה מהם כבר נפטרו כמובן, והפיצויים היו, זאת אומרת, אנחנו יודעים היום שאם קיבלת פיצויים במסגרת הסכם הפיצויים ב-1952, שונה מה שלקבל פיצויים בשנת 2000, אם קיבלת, לא יודעת מה, 2,000 שקל בשנת 2000, לעומת 2,000 שקל ב-1952, אנחנו יודעים שבעצם אפשר להגיד בצורה בוטה, להגיד את זה, נוצרו בארץ שני מעמדות של ניצולים. ואנשים שקיבלו, שהיו תחת הגיבוש הגרמני וקיבלו פיצויים, הרבה פעמים הם בעצם יכלו הרבה פעמים לקנות נדל"ן, בעצם להתחיל את המשפחות שלהם מחדש, מבחינה כלכלית לפחות. והילדים האלה לא קיבלו, יש לי ממש, אני קוראת מכתבים שאבא שלי היה ב... בקיבוץ, סליחה, בית ספר טיץ ביגור, והוא כותב לעליית הנוער, והוא מתחנן שיתנו לו כסף לעוד חולצה, כי יש לו רק שתי חולצות ושתי נקועות, ושהוא מחבס, אז הוא לא יכול לבוש את השנייה וכולי. אז זה נכון, עכשיו, אני לא לגמרי יודעת, זאת אומרת, לא צללתי להסכמים, היה
כל דבר כזה היה מעשה של מסע ומתן, וכנראה במסע ומתן, עם הגרמנים, הוחלט ש... שלא יקבלו, שאנשים האלה לא יקבלו פיצויים. עכשיו, כן, הרי ילדי טהרן תבעו את מדינת ישראל לפני כמה שנים, והתביעה הייתה על זה שמדינת ישראל כמדינה קיבלה פיצויים על, על הפליטים האלה. נכון. ולדעתי הם הפסידו במשפט, אבל הם צודקים ב-100%, כי אפילו אם לא, הם לא היו נותנים, אם היו עושים למשל קרן לימודים, שאנשים יוכלו ללמוד באוניברסיטה, לא מדברת אפילו פיצויים אישיים. לא עשו את זה, אבל זה, שוב, זה לא רק על ידי טהרן, זה בעצם הפליטים במזרח. ושחושבים על זה, שוב, אני מסכימה שזה רוב ניצולים, רוב הניצולים הפולנים, יהודים. אז ככה שבעצם הרבה מאוד אנשים לא קיבלו פיצויים, או קיבלו פיצויים בשלב מאוד מאוחר. בקשר למקורות רוסיים, אני לא קוראת וכותבת רוסית, השתמשתי במקורות רוסיים, אנשים היה לי מתורגמי, תרגמו לי, אבל לא כל כך, יותר מסמכים, למשל מסמכי קגב, דברים כאלה. אין קבד, זה לא קגב, קגב. אין קבד, מסמכי אין קבד, וכל מיני מסמכים שעצפו, הארגון, יש ארגון שנקרא ממוריאל. רגע! יש ארגון שנקרא ממוריאל, שהוא ארגון שקיבל השנה את פרס הנובל לשלום, וזה ארגון שאוסף מידע על פשעים שנעשו בזמן הסובייטים, והם עושים למשל מסמכים שלהם, הסתכלתי, אבל, אז, אבל בטוח יש עוד ש... ממוריאל כבר סגרו. טוב, מיכל, אני רוצה להודות לך, פתחת לנו חלון או צוהר קטן לסיפור ענק, ובאמת הגיע הזמן ללמוד אותו ולדבר עליו. אני... ושיהיה לכולנו ערב טוב ולך צהריים טובים, אחר צהריים טובים. צהריים טובים. תודה רבה. צהריים טובים. תודה רבה, מיכל. תודה. ותודה לכולכם.